Parents, problème. Bon, mais d'ailleurs, Yesh Halomot, Evel, Yesh Halomot, Rachuvim. Halomot est bête, Halomot, Rachuvim. Zé Aya Halom, Maot Rachuv Benam, ou Betzedek, Lachinukara Lachartumim, Nazbir et Achalom Ezek. והוא עומד על היאור. היאור זה הגורם הסדרני הרגולטיבי של כל כלכלת מצרים. לא רק הוא עומד על היאור, כל כלכלת מצרים עומדת על היאור. היאור עולה על גדותיו משקה. סידרו, תעלות, אחרי זה סתם יש שיטפון, נהרוס הכל. סידרו תעלות, זה היאור. כיוון שהיאור הוא בעל הבית על הכלכלה, על האוכל, על הכל, אז הוא אל. כשיעקב אבינו התקרב, היאור בא לקראתו, החליטו, אז המצרים החליטו שיעקב הוא אל בריבוע. אם כן, זה מה שמטריד אותם. ומה הוא חולם? שיבולים. זה מה שמטריד אותו. שיבולים. אוכל. חומריות. ופרות, או, פרות יפות. אז זה גם מעניין אותו מאוד. כל שלושתם זה אותו דבר. זה תרבות חומרית. אז אנחנו מבינים שהמאבק בינינו ובין מצרים הוא מאבק עולמי. שם השם או חומריות. כמובן, אנחנו לא נגד חומריות. צריך לאכול. לא עלה לכם ודו יחיה אדם. זה רק דבר, זה אמצעי. זה לא מטרה. איגרת הרב קוק ופיין על החינוך. ביפו היה בית ספר תלמוד תורה, והיה בית ספר כמו ישיבה תיכונית. וכמובן, הוא אהב את זה ואת זה, כיבד את זה ואת זה. אמרו, הרב קוק, אותו דבר אצלו תלמוד תורה וישיבה תיכונית. אז הוא כתב לא נכון. ודאי כולם טובים, אבל העיקר זה תלמוד תורה. לימודי החול הם מכשירים, מאפשרים את החיים. חשוב. אבל החיים זה לימודי קודש, זה החיים. אבל בשביל המצרים, החומריות היא מטרה. עד אשר ביום ההוא ישם אחד ושמו אחד. רק ריבונו שלנו. ואנחנו שלוחים של הקדוש ברוך הוא לניצחון הזה על מצרים. החומריות זה לא רק אוכל. זה כל דבר חומרי. תועבות ארץ מצרים. ספרי. לא, לא ספרי. לא, אלא מכילתא.
מובא בשולחן ערוך אבן עזר, סימן כף בביאור הגר"א. איש מתחתן עם איש, אישה עם אישה, איש עם כמה נשים, אישה עם כמה גברים. תועבות ארץ מצרים. כי זה מעניין אותם. דברים חומריים. תומת מצרים. לא מעניין אותם. מוסרי, לא מוסרי, טמא, טהור. העיקר, מטריאליזם. ולזה הם משועבדים. לנילוס. אל הטבע. ומצרים, היא מולכת בכיפה. היא המעצמה העולמית. היא כמו רוסיה פלוס אמריקה פלוס אירופה. מולכת על הכיפה. וזו ההשקפה שלה. מטריאליזם. מה שהולך, כמובן, אם האידאל זה מטריאליזם, זה הולך עם רישה, עם זדון, אשר בשר חמורים בשרם, וכו' וכו'. תועבות, ארץ מצרים, תרבות של עם שלם. צריך לקבוע את החיים על פי התרבות? לא. הם קובעים את התרבות על פי החיים, החומריים. זה מה שמעניין אותם, ועל פי זה בונים אידיאולוגיות שלמות. הזכרנו כבר פעם, פעמיים את יוסף. יוסף, הוא גם יודע להתעסק בכלכלה, אבל הוא צדיק. התחלה ספר שמות ויוסף היה בן צדיק בתחילתו, צדיק בסופו. נו, אז זה טוב מאוד. כן, זה טוב מאוד, אבל השאלה אם הוא הביא שם שינוי. זה מחלוקת בגמרא. מלאכות שבת, 39. למה 39? לא 34? כי כתוב בתורה 49 פעמים מלאכתו. אחד מהפעמים זה יוסף. ויבוא יוסף לעשות מלאכתו. אבל זה מחלוקת. אם סופרים את המלאכתו הזה או לא. ואם לא, אז יש מקום אחר. אין היה. מלאכתו של יוסף בבית פרעה. זה היה רק תוהלת, תועלת, להיות ביחסים טובים איתם ולשלוט. וככה יוכל לסדר לעם ישראל לגור שם בשקט. זה הכל. אבל אין לזה שום ערך קדוש, אידיאלי וכו'. או לא. כן, הצליח להשפיע. זה בכלל נס ופלא. איך הפרעה הזה הסכים להשתעבד ליוסף? שהוא לא רק עברי, הוא לא רק עבד, הוא לא רק בבית הסוהר, אלא גם עברי. אז או שהפרעה הזה השתכנע שיוסף הוא גאון בכלכלה ורק הוא יכול להציל והחרטומים לא הצליחו, או יש תיאוריות שהפרעה הזה הוא התקרב. כי הרי כתוב, פרעה אשר לא ידע את יוסף. מה זה לא ידע את יוסף?
תקנה לך ספר היסטוריה, תדע. במצרים תיעדו את ההיסטוריה שלהם מדור לדור, מדור לדור, הכל. כמובן, כולל שקרים. אז מה, הוא לא שמע על יוסף? אלא הוא לא בראש שלו. לא מעניין אותו. אם ככה, הפרעה הזה כן. מיוחד. יש אומרים שהוא היה מהיסטוריונים, גזע לא בדיוק מצרי, איקסוס. באיקסוס היו מאמינים בעבודה זרה, אבל באל עליון ששולט על כל האלים. אין לו טיפים. כלומר, זה כן עבודה זרה, אבל יש אל האלים. לא, לא זאת. התקדמות. אנותאיזם. מונותאיזם, אל אחד. פוליתאיזם, הרבה אלים. אנותאיזם, אל ששולט על האלים. אולי. אבל האם בזה יוסף רק עשה דבר לתועלת היהודים, שזה מצווה גדולה מאוד, או שהוא באמת תיאר וזיכר את מצרים? מחלוקת. אז המאבק הזה נגד מצרים, על זה הם חולמים. אמור לי על מה אתה חולם, אומר לך מי אתה. זה מאבק שנמשך לאורך הדורות עד היום הזה. מלחמה. זה גם קשור לחנוכה, גם קשור לים. זו מלחמת הגנה. חשמונאים מלחמת הגנה. גם אנחנו מלחמת הגנה. אבל מלחמת הגנה הזאת, על פי סדר הנהגה האלוקית, זה מלחמה נגד הרע העולמי. כל מלחמת ישראל היא מלחמה נגד הרע העולמי. אברהם אבינו פחד. זככה הרבה מאוד. למה? אל תירא. למה? אולי הוא צדק, אולי הוא הרג צדיקים. הוא לא היה מלחמות, אולי הרג צדיקים. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, זה במדרש. אל תירא. הרגת קוצים קסוחים. זה קוצים האנשים האלה. רשעים ורשעים, שצריך לסלק אותם מן העולם. אמנם לא הלכת לסלק, אבל ככה התגלגל, על פי סדר הנהגה האלוקית. אתה מכלה קוצים מן הכרם. שכוח. אותו דבר, מלחמת עמלק, שזירה מוחלט. אותו דבר, שבעת עממים, שזה רע יחסי. תועבות, שבעת עממים. אנחנו חיסלנו, חיסלנו, אבל מה שנשאר, נשארו תועבות. סוג של תועבה, עבודת המולך. מעבירים ילד באש. מחלוקת ראשונים, זורקים אותו לתוך האש, או מעבירים אותו מעל האש, וגם זה יקבל טראומה לכל החיים. מושחתים. אחר כך מלחמת היוונים. כל מלחמה שלנו, אף על פי שהיא מלחמת הגנה, הוא כפויה על ידי המציאות, וכולו. כי יהושע בן נון הציע שלום, ועמלק לא דיברנו איתו בכלל. היא מקדמת את הניצחון של הטוב על הרע בעולם.
של החומריות הגסה, הדמיונית, המושחתת, המוסר והצדק והיושר. יוסף הוא מיוחד. איך? הוא לא נפל, הוא צדיק. איך הוא צדיק? בין זיכונים הוא לא. שיעקב אבינו לימד אותו. רגע, ואת האחרים הוא לא לימד? ודאי הוא לימד את כולם. אבל אותו הוא לימד במיוחד. גם לימד אותו תורה, קדושה וכולו וכולו, ואיך להחזיק מעמד. זאת אומרת, לימד אותו קדושת הרב, וגם לימד אותו איך להחזיק מעמד בתוך הבוט הנורא שבעולם. אמרנו שזה מחלוקת אם הוא הועיל או לא הועיל, אבל ודאי הוא לא קלקל. כי בין זיכונים הוא לא. כי בין זיכונים הוא לא. בר חכים אבלה. כל מה שלמד משם ועבר, מסר לו. הוא לימד תורה לכולם. והוא ויוסף לימד חוכמת שם ועבר. כלומר, מוסר כלל אנושי, כלל עולמי. אנחנו לא יודעים בדיוק מה למדו בישיבת שם ועבר. איך למדו? מה למדו? לא יודעים, אבל למדו. יעקב אבינו היה שם הרבה שנים, לא זוכר, 20 שנה, 14 שנה, שיבת שם ועבר. וגם יצחק אבינו למד שם, אברהם אבינו למד שם. אבל אנחנו לא יודעים בדיוק איך, לא יודעים איך. אבל הוא לימד אותו, זאת אומרת, מוסריות כלל אנושית. איך לחיות בעולם הזה ולהישאר עם מוסר צדק ויושר קדושה, כן. נכון. לבוא לעשות מלאכתו מחלוקת. מלאכתו לחתו. מלאכתו לבדוק ספרי חשבונות. נכון. אכן מה שאני אומר זה לא על הגמרא, זה על אין היה שם שמפרט. יש אומרים, טוב, הוא בא לעשות חשבונות, מסכן. אבל אם הוא בא לחתו, מה זה? זה נורא. זה היום, זה תומה. להפך, אף על פי שהוא בא לחטוא, הוא יתגבר. מי שבכלל לא בא לו לחטוא, זה בא לך. זה לא אותה מעלה. הוא כבר על יצר תפס אותו. הוא יתגבר. ספר מגדל עוז. אוטוביוגרפיה של אריאבץ, רבי יעקב עמדין. הוא מספר על עצמו. גם הדברים הטובים, גם הדברים שהוא נכשל, הכל, הכל, הכל. הוא אומר, הייתי אצל בדודה שלי, אישה, לא זוכר. אולי אלמנה, לא זוכר, רווקה, צמאה לגבר. והיא פיתתה אותי. והיה לי נס יוסף. ראיתי תמונת אבי והתגברתי. איזה אומץ יש לו לספר את הדברים האלה לעצמו. ענב, ספר מגדל עוז, אם אני לא טועה בשם. נס יוסף. אז יוסף הלך
نخطو كما رب يعقوب يمدين ويتجبر كما رب يعقوب يمدين كما يوسف זה המאבק ההולך ונמשך לאורך הדורות בין המוסר והצדק ויושר הקדושה ובין החומריות הגסה, השפלה, הטמאה, הדמיונית, הבהמית וכו'. בשביל פרעה אסון כלכלי, זה הכל הכל נופל. כמו נפילה בבורסה, שהיו כמה פעמים, זה גרם משבר עולמי. אז אנחנו ממשיכים. כל מלחמה שהשם יגלגל עלינו, מלחמת הגנה, היא גם ניצחון על הרע העולמי. פה, היום, לא צריך הסבר על זה. כולנו רואים שזה ככה. טוב, חזק ונתחזק במלחמה עד תום. כמה זמן תימשך המלחמה? כבר אמרתי, אני לא יודע. אף אחד לא יודע. זה תלוי בגרז'אץ, בגרז'אב. יודעים מי זה? הגאון רבי ג'ו ביידן. הגרז'אב. אך זה לא... הוא מרא דאתרא. מרא דאתרא. דהי כדורא דארא. לא יודע. נראה. טוב.